האמת שאני לא זוכר באמת טורקיה. חשוב זה קצת כזה לא קיים אצלי בראש. יכול שזה הדחקה, אני לא יודע. אני זוכר את התמונות פשוט, יש לי את הרגעים של התמונות. אני זוכר שהיה איזה אירוע שהיינו בשטח 20 שעות כזה, היה איזה חילוץ מסוים שממש רצינו לעשות, וחצי שעה לפני שהיינו נתקבל חילצנו. ושם אתה מבין שאתה מצלם רגע שכאילו כל העולם באמת צופה בזה. אתה כאילו מי שמראה להם את הרגעים האלה. כאילו צילום בסופו של דבר זה הגישור של זה איך אני רואה את העולם ואני מראה את זה לאנשים אחרים. זה למה, אני מצלם כי אני רוצה להראות את העולם. תמיד אנשים צוחקים עליי שאני מצלם כזה דחיפוקים כל הזמן וכזה, כי אני באמת מנסה לראות את העולם. זה קיצ'י. כמה זמן אתה מצלם בירושלים? ירושלים זה כזה איפה שהצילום שלי נולד, אפשר להגיד. למדתי פה בישיבה. ובישיבה היה לי כזה חוג צילום, שבו כזה הבנתי שאני אוהב לצלם. אז החלטתי שאני כזה, עשיתי לעצמי פרויקט, שנקרא פרויקט 365, וכזה כל יום מצלם תמונה. אז הייתי הולך מלא לשוק. באיזשהו שלב כבר כאילו הייתי מזהה את האנשים שמתי נמצאים בשוק. אז נראה לי כאילו באמת ציינתי כל דבר שיש בירושלים, ברחבי המקום הזה, מרכז העיר כאילו. זה כבר חרוש אצלך. זה כבר קצת חרוש. יצא לי מלא פעמים מאז לצלם בירושלים, אחרי לא פרסמתי את התמונות האלה שצילמתי, כי כאילו הייתי כזה טוב. נראה לי ציינתי את הבלדם הזה כבר. מה עשית בצבא? בצבא הייתי מתעד מבצעי, ובעצם צלם לוחם אפשר להגיד. אתה מצטרף לפעילויות ותרגילים, אתה עושה את כל מה אתה בעצם נמצא במקומות שמעניינים בצבא. כאילו, אתה מבין, צילמתי את זה כבר, אני לא יודע. האמת שזה היה חשביל, תמיד יש פה אחרי פריים. אבל היה לי פה איזה פעם שהלכתי אחרי אירוע שצילמתי בגודל. וואו, היה פריים מטורף, אבל המצלמה הייתה בפיק והייתי אחרי אירוע. והייתי כזה... נה. הייתי כאילו ממש קרוב. יש פה פריים חמוד. תראו את החיוך הקטן הזה שמסתכל במסך ורואה את התמונה. תמיד שזה קלאסי ירושלים. תמונה שצילמת כזה ברחוב, שסיפחה אותך, כאילו מישהו כעס עליך? תשמע, לא סיפחה אותי אף פעם, כי אני כאילו בחור נחמד סך הכל. אבל היה לי מלא פעמים שכאילו כיסו את הפנים ועשו לי כזה בואו מה אתה מצלם. האמת שלי אחד שעזר לי. יש לי תמונה של איזה בחור שכיסה את הפנים שלו וזה יצא מגניב כאילו, כי הוא כיסה את זה עם דף כזה. עכשיו אני חושב שאני נורא מוריד לצילום רחוב, אבל אני לא. מדבר על הטעות שאני עשיתי. אני בצילום רחוב שלי כאילו, הייתי כזה יאללה צילום רחוב מגניב, הייתי רק בירושלים. יצאתי לתל אביב, צילם בשוק הכרמל. אני חושב שסיימתי את היום ההוא והייתי כזה פאק, איזה כיף סוף סוף באמצע עם ציון רחוב. כי ציינתי דברים שונים. יש לי תמונה רחוב אחת שאני מנסה באמת לעשות תמונה של הביטלס כזה, אבל בפריים יותר טוב. אתה יודע מה אוקיי, דיברנו על העתקות וכזה להעתיק או לגנוב. הפריים של אייזיק בקורונה? בדיוק, אני רוצה פריים ביטלס, מלא פעמים ניסיתי לעשות. נראה לי השאלה זה איך אתה כאילו מייצר משהו פריים שהוא איקוני ואחר כך הוא שלך ואז אנשים עושים לך רפרנס. זה האתגר. זה האתגר. בסופו של דבר, דברים שבעיניך נראים נורמליים ביום יום, אתה לא תרצה, כאילו, אתה לא רואה את המשהו המיוחד בהם שתרצה לצלם אותם. לאחרונה אני מנסה לעשות סדרת תמונות של היישוב שלי. כי הבנתי שוואלה, מישהו בחוץ, כאילו, זה לא משהו רגיל כל כך, יישוב דתי כזה קלאסי. וואלה, יכול להיות שזה יהיה שם דברים מעניינים שאני כן רוצה לעשות. אני חושב שזה פשוט לשנות גישה, זה הכל. עכשיו אנחנו מסכמים. איזה עצה היית נותן? קודם כל, תמיד נראה לי להסתכל על עוד תמונות. יש קטע כזה של הרבה צלמים שהם כאילו בטוחים שהם הגיעו הם יודעים כבר הכל, והם כזה, אוקיי, אני כבר יודע את זה, ואין לי באמת מה ללמוד. אז כאילו, תמיד יש מה ללמוד לדעתי בצילום. עכשיו כשאני מסתכל על תמונות שפעם לפני איזה 4 שנים שהייתי בטוח הן פשוט לא באמת טורפות כמו שחשבתי. ואני לא מסתכל על זה בקטע רע, אני מסתכל על זה בקטע טוב, שכאילו עכשיו יש לי תמונות הרבה יותר טובות ממנו. זהו. ואיפה אפשר למצוא תמונות שלך? באינסטגרם, ביניוויס, איך שתקראו לזה. הרבה זמן לא ציינתי דברים שאני אוהב, אז נקרא לי יופל. וזהו, אם נתראה, אם נלך מחר, נצא שלבים מחר. הפגנה, או משהו.